מגמת אלקטרוניקה היא מגמה שמכינה את הסטודנטים שלה, היא זו שמאפשרת בסיס לעולם ההייטק ואת ההתפתחות שלו. לומדים הרבה ידע פרקטי, שמים הרבה דגש על תרגול. הציוד והתוכנות דואגים תמיד שזה יהיה חדשני ושזה יתאים למה שיש אחר כך בחוץ. חלק מהמרצים הם מהנדסים לשעבר, הרבה פעמים במהלך השיעור דואגים לתת את הידע הזה מעבר ואת הדגשים שחשוב לדעת בשביל לעבוד בתחום שהוא מעבר לפעמים למה שדורשים בבחינות חיצוניות. יש פה מרצים שהם תומכים בתלמידים, ודקנת הסטודנטים גם תומך מאוד בתלמידים שלהם. מה שאהבתי פה שאין הבדל בין לאום, לבין דת, לבין גבר ואישה. האווירה פה במקום הזה מאוד נחמדה, מאוד אוהב אותה. כשצריכים ורוצים עזרה, הרבה פעמים יש למי לפנות ויש מענה. מה שמיוחד בשיטת הלימוד שלנו אצלנו במגמה זה השילוב בין החומר הנלמד בכיתה לבין מעבדות חדשניות שמוכוונים למה שהתעשייה דורשת, ככה שמה שהסטודנט לומד זה תכלס מה שנדרש ממנו בתעשייה. הלימודים במכללה טכנולוגית נתנו לי בסיס מאוד גדול להתייצב בעבודה ולהשתמש עם הידע שקיבלתי. אני עכשיו בקשר עם החברים בלימודים, 90% מהחברים עובדים בתחום. בחרתי מקצוע הזה כי אני רוצה להיכנס לעולם ההייטק. זה מקצוע רחב ואני רוצה להיות עצמאית ואני רוצה להתקדם בחיים שלי. אני ממליץ ללמוד אצלנו במגמה לאלקטרוניקה. המגמה הזו היא המגמה החדשנית ביותר בקדמת הבמה של ההייטק, והיא מכינה את הבוגרים שלנו להשתלב בתעשייה עם כל הכלים הנדרשים ועם ההכרה של כל הציוד החדשני הנדרש היום בתעשייה. הנדסאי אלקטרוניקה במכללה הטכנולוגית באר שבע, המפתח לקריירה מצליחה.